אתה יכול להביא לי חתיכת נייר טואלט? אני רואה פלט. הנה, הנה. תראה. גב שלי. תראי לי. לא עם נייר טואלט, עם נייר של מטבח, איזה מצחיקה. כן, תייבשי לו את זה ככה וזהו, מה? למה? אל תרביצי לגוש. שיתפו פעולה עם פיתה. רק אותי זה לא מצחיק. הם עכשיו חברים לנצח. לנצח. לא, זה רק אומר שכל פעם